אנחנו בהכנה לימים הנוראים, ראש השנה, יום הכיפורים. אחד הדברים שאנחנו יכולים להתכונן לקראת זה, כתוב הרבה בספרי החסידות, בספרי המוסר, להתחזק בעין טובה. מה זה נקרא להתחזק בעין טובה? ללמד זכות אחד על השני. אמנם, הרבה פעמים אנחנו נתקלים בחיים שלנו באנשים שלא מתנהגים בסדר. הרבה פעמים זה, גם זה כלפינו. צריך להתבונן בעומק של הדבר, שברוב המקרים אנשים לא עושים את זה חלילה מרוע לב או מאיזשהו כוונה לצייר. הם פשוט בצער. וכשאנחנו מתבוננים בנקודה הזאת ומבינים אותם ויכולים לקבל את זה, על ידי זה אנחנו מתחזקים בעין טובה. והבחינה השנייה של העין טובה זה להתפלל על עם ישראל. אחד הדברים הגדולים זה לזכות שנתפלל על עם ישראל, שכולם יזכו לחזור בתשובה ולהכיר את האמת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.